עם המכתב הזה שאתם הוצאתם, בעצם מאות תושבים קיבלו הודעה שהם צריכים לפנות את הדירות שלהם תוך 48 שעות. אנחנו לא חפצים שזורקים אותנו לרחוב, אין לנו לאן ללכת. אנחנו לפני חג הפסח עכשיו, צריך לזכור את זה. הילד הזה כאן עבר כבר שלושה גנים, שלושה מסגרות בתקופה הזאת. זה נראה למישהו הגיוני שעכשיו אני אצטרך להעביר אותו שוב פעם גן? צודק. תסתכלו לאדם בעיניים ותגידו לו שהוא צריך לעבור, כי אני מתביישת להסתכל על הילדים שלי בעיניים, על כל מה שהם עברו בחצי שנה האחרונה. היינו במלון, לחזור לשם זה לא אופציה. ארבעה חודשים הבת שלי שכבה על מזרון, ארבעה חודשים שהילדים שלי לא אכלו את האוכל שם כי הוא לא טעים להם, שהדבר היחידי שיכולתי לבשל להם כאימא שלהם שצריכה לדאוג להם זה מנה חמה בחדר, יש רק קומקום חשמלי שאפשר לבשל ממנו. אז זה לא אופציה, זה לא אופציה, אתם חייבים להבין מה זה להיות סגורים 20 בחדר של 25 מטר. תיכנסו עם המשפחות שלכם לתוך מעלית לכמה שעות ותרגישו שנגמר לכם החמצן, זאת בדיוק ההרגשה שלנו. אתם חייבים להבין אותנו שיש כאן אנשים, באמת. זה מעבר שלישי שלנו לשם. את המעבר האחרון הייתי צריכה לעשות לבד, הייתי צריכה לבד ארבע מזוודות עם מוניות לעשות, חמש נגלות לאוויר. יום למחרת אני התמוטטתי והייתי מושבצת בטיפול נמרץ נוירולוגי עם אירוע מוחי, עוד לא בת 40. אתם לא מבינים מה קורה לנו, אתם חייבים להתעורר. זה לא הגיוני כל ההתנהלות הזאת, אתם לא רואים אותנו בכלל. מה חטאנו? מה?